משפחה, שירים, זה כאן נרות. למה, איך היה לך? בסדר. מה בסדר? מה זה בסדר? בסדר, בסדר. מה בסדר? מה זה בסדר? את האמת? אני ראיתי את חיים, במתנס, עם הבובה שלו, עושה הצגה. ממש קינאתי. מאחוריך. חיים מאחוריך. אהלן. שיחה רצינית, אני לא רוצה להפריע. לא. טוב, קיצור, שומעים, יש לי איזה חוג בבנאות ככה, אתם יודעים, קיצור, צריך עזרה לעשות איזה וידאו כזה, אז אם בא לכם לעזור לי, תגידו לי, אה? מה זה בבנאות? אני אעזור לך, אני אעזור לך, אני אעזור לך. יאללה.